כן. נמשיך את הלכות מגילת אסתר. נעשה כמה הלכות אחרונות והמשך של היום של הפורים עצמו. המצוות של הפורים. נוהגים לומר אחר קריאת המגילה וברכתה האחרונה, ארור המן, ברוך מרדכי, ארורה זרש ובשתי, ארורות זרש ובשתי, ברוכה אסתר, האורים רשעים שונא השם, ברוכים כל ישראל, המאמינים בשם, וחם וחבונה זכור לטוב. נגינו לכופלו 3 פעמים. ארור המן, כל הקהל חוזר גם כן. ועל ברוך מרדכי וכדומה, זכור טוב, זה רשאי כל אחד מהקהל לברך ברכה אחרונה מגילה בלחש שליח ציבור, ואין בזה שום חשש שברכה שאינה צריכה. אבל בשביל מה? ברוב המדרת מלך, כל ברכה ראשונות, ברכות הראשונות הוא פותר אותנו, השליח ציבור, גם בברכה האחרונה יברך השליח ציבור ויוציא את כולם ידי חובה. אסור לאכול קודם המגילה. אז בלילה זה אוטומטית כבר אחרי צום תענית אסתר, ובבוקר זה אוטומטית אחרי תפילת שחרית. כל זה רבותינו חששו, כמו שבהרבה דברים, אנחנו לא אוכלים מעל כביצה הפת או מזונות, מהסיבה הפשיטה שמה הבן אדם יגרר אחר האכילה ושתייה, וישכח מלקיים את המצווה, כמו הדלקת נרות חנוכה, כמו ספירת העומר, כמו בדיקת החמץ, גם מגילת אסתר. על מה מדובר? לא באכילה לגמרי שכלום, מה פתאום? אלא שלא יאכל, כמובן לפני תפילת שחרית, גם ככה אסור לאכול לשתות. לשתות, אפשר לשתות מים, תה, קפה, מי שזקוק לקצת חלב, לצבוע קצת החלב, את התה או את הקפה בקצת חלב, בסדר, גם בשבת, גם ביום חול, אבל לא חלב, כי זה מזין, אסור לאכול לפני התפילה. לשתות מים, כמו שאמרנו, דברים כאלה, אבל לא שתהיה גם מתוקה, כי היא ממותקת, היא מזינה. זה אסור כל יום לפני תפילת שחרית. אחרי העמידה, אדם זקוק לזה, רוצה, בין בשבת, בין בחול, אחרי העמידה, יכול לברך או להמשיך שתייה, אבל עכשיו לשתות דרך לפני התפילה להניח על מים או על תה, ועכשיו הוא רוצה לשתות איזה משהו יותר, כוס חלב ממש, או קולה, או משהו ממותק יותר. אז מה? ממילא יכול, אחרי העמידה. בין בשבת, בין בחול. כמובן, בצום זה צום. אבל גם בשבת, כי חובת הקידוש היא חלה רק אחרי תפילת מוסף. אז לפני מוסף, בוודאי שמותר לשתות. אחרי התפילת שחרית, יושבים, עומדים לקרוא בספר תורה, במיוחד שזה קצת ארוך, עד למוסף, וכדומה, עד לקידוש. במילא אפשר לשתות משהו. אין בעיה. עכשיו, בקריאת מגילת אסתר, אז בבוקר לא שותים, לא אוכלים כלום לפני. ברור. אבל גם אחרי שסיימת תפילת העמידה, לפני הספר תורה ולפני קריאת המגילה, יהיה קצת בעיה לאכול לפני המגילה, כי שמה ישכח וימשך אחר האכילה הזאת, וישכח את מגילת אסתר. עכשיו זה בגברים שהתפעלים בית הכנסת, זה פחות יכול להיות מצוי דבר כזה. הרי אני באתי להתפעל בבית הכנסת, מיד אני נשאר אחר כך. למגילת אסתר, זה לא נגמר לנו שבח כפים תפילין ומתחילים, זה באמצע התפילה, זה אחרי ספר תורה נשאר על התיבה, ומיד אחר כך הוא נכנס דרך ומיד הוא בא לציון גואל, מתחילים את הקריאת מגילת אסתר בבוקר, בשחרית. אבל בכל אופן, אם כל כך הוא זקוק לאיזה משהו שיתרענן אותו, אז יאכל איזה קרפ הלך, איזה רוג הלך, איזה משהו הלך, כן, איזה עוגה, איזה ביסלי, איזה משהו שירגע קצת, ישתה, ואז יתחיל. זה נדיר, זה בן אדם רק אם היה ממש, אני יודע, חלוש מאוד, עבד כל הלילה, אני יודע, בסדר, אני מבין. אבל סתם בן אדם מהשורה, הוא לא צריך את הדברים האלה, אבל בערב כן קצת מצוי. אנחנו אחרי צום תענית אסתר, אחרי הצום, פעלים רבית, ואחר כך מיד קוראים את מגילת אסתר, זה נע בסביבות החצי שעה, ועד שיסיימו אותה, ועד שילכו לביתם, הרב מציק, וקשה, התפילה היא לא כל כך ארוכה, אבל הקריאה היא ארוכה. לכן, אפשר לאכול מיד אחרי תפילת ערבית, ויצא הצום כמובן, יצא צאת הכוכבים, אז אפשר לעצור רגע, וזה מה שאני עושה בקהילה שלנו פה שנים רבות, לא בעיה בכלל. עוצרים את התפילה אחרי תפילת העמידה, אומרים חצי קדיש, ואז מוציאים אוזני המן, רוג הלך קצת לציבור,
לשתות שתייה מתוקה, להתרענן, לשטוף את הפנים שצריך. למרות שמותר להתקלח, מותר לטבול, מותר הכל בצום הזה, רק אסור לאכול ולשתות. אז, אבל בכל אופן, זה מרענן את הבן אדם, מותר. אנחנו עושים את זה לכתחילה כדי שלקרוא את המגילה ביותר ביישוב הדעת. לא עכשיו לאכול טונות, לאכול כזית, כביצה. עכשיו, אכילת ארעי מותרת לך תחילה. יצא הצום, יצאת את הכוכבים, איך אפשר לאכול לכתחילה אכילת ארעי? מה זה אכילת ארעי? כל דבר שהוא אכילה ושתייה, שהוא לא מזונות ולא המוציא, אין הגבלה בזה. פירות, ירקות, בשרים, ביצים, עופות, דגים, חלבי, אין בעיה בכלל. כל הבעיה זה מזונות או המוציא. בהם צריך להיזהר לא לאכול מעל קבצה פת. דהיינו 54 גרם. עד 54 גרם. רוב הלך ממוצע זה 35, 40 גרם, 50 גרם אולי, שתלוי בגודל, יש רוב הלך 100 גרם. אני מדבר הנורמלי, הרגיל. אז אפשר לאכול אפילו אחד, אפילו שתיים. להירגע, לשטוף את הפנים, להירגע, לשטוף את הפה, לשתות הוא לא מוגבל בכלל אף בן אדם. אפילו חלב, אפילו דבר מזין, הוא יתפלל ערבית, הוא קרא קריאת שמע, עכשיו זה רק העניין שלה, קריאת מגילה, ואז יאכלו וישתו. יש כאלה מיד נשארים הצום עד המגילת אסתר. רק יחידים, אנשי מעשה יחידים, זה גאולה שקשה להם, אז הם לא צריך ליחידים. צריך להיכנס לפורים בשמחה. אמרנו, עשינו את הזכר לצום של תענית אסתר, וזה מספיק. לכן גם בבוקר, מי שזקוק לזה, או אישה שהיא בבית, עד שיש את קריאת מגילת אסתר לנשים, זה השעה 9:30, 10:30, תלוי כל קהילה וקהילה אם עושה דבר כזה, או שהיא באה לבית הכנסת להתפלל, שומעת את הקריאה עם השליח ציבור עם הגברים, בעזרת נשים שהיא נמצאת. זה לפעמים שעה 8, 9, 10, קשה עליה, היא קמה בשעה 7. היא יכולה לשתות כוס קפה ולאכול איזה רוגה? כן, היא יכולה, אין שום בעיה. תאכל, תשתה, תירגע, ואז אחרי זה שתשתות מגילת אסתר, אבל גם שמה לא תפריז, לא תגיע מעל קבצה. אז תאכל דברים אחרים. ביצה קשה, תאכל סלט, תאכל משהו, לא חייב מזונות או פת על הבוקר, בשעה 7 בבוקר, 8 בבוקר. תאכל משהו אחר, זה עוגה, ככה 30 גרם, זה נקרא אכילת ארעי. סעודת קבע, זה אסור. סעודת קבע פירושה, מעל קבצה מזונות או פת. זה לא, זה צריך להמתין. אלא אם כן, הרב אומר, ששמו שומר, מאוד מאוד רעב, הוא היה ער כל הלילה, עבד, שעות משמרות, היה שוטר, היה חייל, היה משהו בשביל הביטחון, או שמירה רגילה, או סתם עבודה, יש אוברטיימים, עובד שעות נוספות, יש כאלה משמרות, בביטחון, יש כאלה ברפואי וכדומה, מד"א ועוד, רפואי, שעושים עבודת קודש, ערים בלילות שלהם, משמרות. אז מה, הוא בא עכשיו להתפלל שחרית, קשה לו. אז מה? הוא יכול לטעום, קודם כל, אם הוא ער כל הלילה, בן אדם, אז רק מעלות השחר יש בעיה להתחיל לאכול. לפני זה, כי עוד לא הגיע זמן תפילת שחרית, אם הוא ער כל הלילה, יכול לאכול לשתות עד עלות השחר כולל. אלא אם זה קבצה פת, שם גם חצי שעה לפנות השחר. שם השוואה את השחר, השבוע הזה דוגמה, 5:15. בפורים בערך זה יהיה בסביבות שעה 5, משהו כזה. 5. אז עד 4:30, הוא יכול לאכול לשתות, בלי בעיה, שום דבר. רק כמובן לא דבר משקר, כי הוא אחרי זה לא יהיה מאופס לתפילת שחרית. זה כל לילה, אין שום בעיה בכלל. אבל שהוא ישן, זה שאלת קבע, זה משהו אחר. שהוא קם, מתעורר, אסור לאכול לשתות, אלא כן מים, דברים כאלה, כמו שאמרנו, סודה, מים, תה, קפה, סוכר, דברים כאלה. הסוכר גם הרב עובדיה התיר אותו בגלל שזה מתק את המרירות של הקפה, של התה. אבל לא עכשיו שתייה ממותקת בשביל ממותק. גם החלב, כמו שאמרנו, קצת לצבוע את הקפה, שיהיה ככה נעים לעין, ככה שחור על הבוקר. רוצה חלב קצת, אבל זה לא מזין, אבל זה לא על בסיס חלב מלא. זה כבר לא, זה ודאי שלא. אלא אם כן הוא חלוש מאוד, חולה. מרן כותב, אדם שהוא רעב וצמא מאוד, דינו כחולה. אז אם אלה, מותר לו לאכול לשתות. אבל לא כל אחד חולה ושותה. הוא יקום כל בוקר ב-10-11 בצהריים, זה כבר לא בוקר, בטח שירגיש רעב, אבל איפה תפילת שחרית, איפה קריאת שמע? ודאי שזה לא המטרה, לא זה התכוון המשורר, מה שנקרא. הכל בחוכמה. לכן, אסור לאכול קודם קריאת המגילה, אין חילוק בזה מקריאת הלילה של לילה, קריאה של המגילה של לילה, קריאה של היום. אין חילוק בזה בין גברים לנשים, כמובן, מעל גיל מצוות. לכן תיזהר לאנשים שלא לאכול
ביום פורים עד שיבואו בעלים בית הכנסת, לקרוא להם את המגילה לצאת לחובתם, או שהן הולכות לבית הכנסת לשמוע מאדם הבקיא בקריאה. כגון שבעלה הוא בקיא בקריאה, אז הוא גמר את התפילה, בא וקורא להם ישר את המגילה, אבל הוא רעב, עייף קצת, אבל אני רוצה לאכול. נו, היית באה לתפילה לפני, אבל היא מטופלת בילדים, יש ילדים קטנים, מה היא תבוא עכשיו? התבלבל את המוח. לכולם שם תצק עם התינוק הזה, הוא מתחיל לבכות, להשתולל, וגם למדנו שבוע שעבר שזה עוון חמור להביא ילדים קטנים שמפריעים בבית הכנסת, לאו דווקא בפורים, זה כל הזמן, לכל תפילה וכל יום. תזהר, בית כנסת מקום של תפילה לקדוש ברוך הוא. ולכן, מכל מקום מותר לטעום פירות, קודם קריאתה, כמו שאמרנו, לכן פחות מקבצה פת או עוגה, קבצה זה אמרנו 54 גרם. או עוגה ולשתות תאור קפה, המחמיר לא לטעום כלום, תבוא עליו ברכה. ומי שיושב בתענית, וכולנו יושבים הרי בתענית של ביום שני, הבא, בעזרת השם, אנחנו עכשיו עדיין, ערב של ערב ראש חודש, עדיין לא ראש חודש, אנחנו כ"ט, ליל כ"ט בשבט, עוד שבועיים בעזרת השם, בדיוק בלילה הזה, יש את התענית אסתר יום שני, ויום שלישי, יום שני בלילה זה הקריאה של המגילה הראשונה, שלישי זה פורים, ושושן פורים ביום רביעי, אז אנחנו קוראים את המגילה, אז כולם בתענית אסתר ביום שני, מיעלות השחר צאת הכוכבים, קשה לו, כולם קשה להם, שבתענית קשה עליו להישאר בתענית ליל י"ד בפורים בפרזים עד אחר קריאת המגילה, מילא ביום שלישי שקוראים הירושלמים, או ערים אחרות שהן מוקפות חומה, אבל ספק אם היו נשארו באותו מיקום גיאוגרפי, הגמרא אומרת, איזה ערים מוקפות חומה, כן? המביא מפורש, לוד, גר חרשים, קריית אונו ועוד, ויש לנו הרבה ערים עתיקות שיש לנו קבלה שבאמת היו מוקפות חומה, נדבר על זה עוד מעט. זה נקרא מוקפים, פורים דמוגפים, שושן פורים. הם עושים ביום השני, אבל הם עושים גם ביום הראשון, גם ביום השני. ביום הראשון, מילא, קשה. ביום השני, מה קשה? אפשר לאכול לשתות עד השקיעה, או חצי שעה לפני, לגמור, ואז שמגיע תפילת ערבית וכדומה. פה לא דומה, פה ביום שני, ביעלות השחר אתה לא אוכל, לא שותה כלום, שום דבר. אתה רק מריח אוכל, אתה לא רואה אוכל, לראותם בלבד, אבל אתה לא אוכל, לא שותה. צמא, רעב. אז מה? נשאיר אותו ככה, עד סוף המגילת אסתר, אין צורך. לכן קשה לו להישאר בתענית, וזה לא יחידים, זה קהל שלם. תן לה להיכנס לפורים בשמחה. לכן, עד אחר קריאת המגילה, יטעם פחות מקבצה פת או עוגה, או יטעום פירות אפילו כקבצה, אם ביקש מאחד שיזכרהו לקריאת המגילה בציבור, מותר באכילה. אז יש פה עוד משהו, שאם הוא יזכיר לו מישהו, תשמע, צריך לקרוא מגילה. אז אני יכול לאכול כמה שאני רוצה, עכשיו שאני בא לבית הכנסת. עושים הפסקה של 10 דקות, כמה דקות קטנות, המגילות לפנינו. מי הולך מבית הכנסת לצאת החוצה? פה ישכח, מה הוא ישכח? לאכול והוא לא יקרא את מגילת אסתר? ודאי שלא, אפשר להגיד דבר כזה. זה שוטה, בשביל מה הוא בא לפה? בשביל להתפלל ערבית, להגיד ואנו נסים ללכת הביתה? לאכול אוזני המן ללכת הביתה? ודאי שלא, לכן, מה זה יזכירו לו אחד לשני? אני בבית הכנסת. מה זה תלך לבית? אני נמצא בבית הכנסת. אם הוא נמצא בבית הכנסת, ודאי שהרבה יותר קל בדבר הזה, לכן אנחנו שנים רבות. אנחנו עושים ככה, מסיים את התפילת הערבית של פורים, ועל הניסים, חצי קדיש של השליח ציבור, לפני הקריאת מגילת אסתר, מוציאים קצת אוזני המן, מגלח, דברים כאלה, בצלחות, מכובד, כל אחד ניגש, אוכל 1, 2, אחרי זה ישטוף את הפה, את הידיים, ישתה, לסלק את כל הדברים האלה, כי אחרי זה שמים על השולחנות האלה את מגילת אסתר, אוי ואבוי, יהיה עליה רוטב, יהיה עליה מהקריפ הלך האלה, מהפרק, אוי ואבוי, אחרי זה הוא צריך שפשף את זה, מה, זה מגילת אסתר, מה צריך את הדברים האלה? עוד חודש גם פורים, פסח, מה, תתחיל להכשיר את המגילת אסתר עכשיו עם פירורים. לכן, אוכלים, זהו, לא משהו עם פירורים גדול, ושלום על ישראל. ככה, הפסקת שקם, מה שנקרא, לכמה דקות, בתקליות, 10 דקות, לא יותר, הם מיד יתחילו את קריאת מגילת אסתר. אז זה אפשר. מי שאין לו מגילה כשרה ונמצא בספינה או מדבר, הוא לא יברך שהחיינו בפורים לסעודת פורים, שלא תקנו ברכת שהחיינו, אלא ברכת מגילה. ברכת מגילה מברכים שהחיינו. הגמרא אומרת, למה לא אומרים הלל ביום הפורים? הרי יש יום יותר מתאים מהזה בפורים להגיד להלל לקדוש ברוך הוא, תודה רבה, ניצלנו מהמן הרשע מרושע הזה, ומהחשברוש שלא היה פחות רשע, זה נבלה וזה טרפה. החשברוש לא פחות צנע את עם ישראל מהמן. אמר לו ישר, העם נתון לך, הכסף נתון לך, והעם לעשות כתוב בעיניך. עד שנודע לו שאסתר היא המלכה היהודייה, אז התהפך לו הראש. היה משוגע, כמו שאמרנו. הוא אהב את אשתו הראשונה, ואחרי זה אהב את המן יותר ממנה. לכן הרג את אשתו בפני אוהבו.
המן. אחרי זה תלה את המן, הרג את המן, פני אשתו, השנייה, אסתר המלכה. אין, מבול ידע, הוא לא יושב על הרצף. לכן, שואלת הגמרא, למה לא אומרים הלל? אומרת הגמרא, קריאת המגילה זו הללה. שקוראים את המגילה, לא רק קוראים אותה יבש, לקוני, ככה, ספר היסטורי. זה מהר, חצי שעה אתה מגדל פה 9 שנים. זה בשנת 3 למולכו, עשה משתה לחוסר רב בעבדיו, בשנת 12 מלכותו נגמרת המגילה. זה 9 שנים מתגלגלים אותה בחצי שעה, וכדומה. ממילא מה? האדם צריך שתוך כדי קריאת המגילה, מה זה מגילת אסתר? לגלות את האסתר פנים של הקדוש ברוך הוא. מגילת אסתר לא כתוב שם השם, בכוונה. חפש אותו. חפש את הקדוש ברוך הוא. פתאום מגיע לשם העיר הבירה. פתאום מרדכי מה שקורה. פתאום אסתר שומעת וחרבונה, מה שהם מתלכלכים שם, בגדן ותרש ועמה, ומרדכי שומע, והוא יודע תרסית, והם לא יודעים. הכל שם זה, הכל בהשגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא. מי שרוצה רואה את הקדוש ברוך הוא. מי שלא, לא. לא כתוב פה הקדוש ברוך הוא, לא ראיתי את הקדוש ברוך הוא. מגילת אסתר, אתה צריך לראות, תוך כדי הגלגות של המגילה, לגלות את האסתר פנים של הקדוש ברוך הוא. לראות אם לא הקדוש ברוך הוא, מי יכל לעשות לגלגל דבר כזה, שתמות המלכה הרשעה הזאת בשבת, שהייתה מענה את בנות ישראל בשבת, נכדה של נבוכדנצר, כמו שאמרנו, ושתי המלכה הזאת, מתה בביזיון, ואחר כך אסתר נבחרת ממנה מכל הנשים, מכל הבתולות, ועשה כתר מלכות בראשה במלחמת אחת ושתי, הייתה מרקרוקת, לא הייתה אישה יפה כל כך, הייתה מבוגרת מאוד גם כן, והיא מצאה חן בעיניו מכל הנשים, איך זה נס, והיא ידעה איך לעבור בין המן למרדכי, ולהתנהל בין הדברים האלה, עד שבסוף המן נפל, נתלה, ואחרי שנה 10 בני המן, זה דבר מדהים, לא כל אחד יכול להבין את הדבר הזה, גלגול לדבר הזה, ורק מי ששם לב, לכן אומרת הגמרא, זה ההלל, שקוראים את המגילה ושמים לב לה, השתבח שמו בורא עולם, איך גלגל לכל הדברים הללו. לכן, ההלל זה במקום, הקריאת מגילה במקום ההלל. ממילא מה? אם אדם נמצא במקום כזה, כמו שמקודם דברנו, שהוא אין לו מגילת אסתר כשרה על קלף ודיו, או יש לו והוא לא יודע לקרוא, לא יודע לקרוא את המגילה, לא יודע לקרוא את המגילה בטעמיה, דקדוקיה, לא יודע אותה לפי טעמיה פחות החשוב כאן, לכתחילה טעמיה, כן, אבל דקדוקיה לא כל כך, טעמיה לא מעכב, אבל דקדוקיה מאוד מעכב, סוף פסוק ודאי שמעכב, ואם הוא קורא את זה לא כמו שצריך, אז ודאי שהוא לא יוצא דחובה, בוודאי גם ברכות לבטלה. אז מה עדיף? שיקח את המגילה ויקרא אותה לקוני, בלי ברכה. אם לא, הוא לא יהיה, יכול להיות שברכה לבטלה אם הוא לא יקרא כמו שצריך. אז לכן מה, אם אין לו מגילה בכלל, היא מגילת אסתר כמו שצריך, כמו שאמרנו, קלף, דיו, סופר סתם כתב את זה, לא צילום ולא צילום על קלף, ולא כתב יד על בריסטול. צריך להיות קלף ודיו, ממש, הלכתי. וגם צריך לעשות לעמוד בסופה. עמוד של עץ, בספר תורה יש 2 עמודים. עץ חיים מן המחזיקים, קוראים לה עצי חיים, ועליו גלגלים את הספר תורה, שמאל לימין, ימין משמאל, בקריאה. במגילת אסתר לא צריך 2 עמודים של העץ, מות. המות צריך להיות בסוף. זה דינה דגמרא, חובה, ודאי. לכן צריך לשים את הדבר הזה, לתפור, זה הסופר סתם, שהוא מוכר את המגילה, אז הסופר, תופר איתה את המקל הזה. את הדבר הזה, הוא קונה נרתיק, יפה, מעץ, ועם זה עושים את זה. אז לכן, אם אדם באמת אין לו מגילת אסתר, מה יעשה? בפורים חובה עליו לקרוא את המגילה, שיקרא מתוך חומש פסול, מה לעשות? ושאר המצוות יקיים, כמובן בלי ברכה למגילת אסתר. אבל גם לא שיחיינו כמו שאנחנו רואים, כי זה לא מגילה כשרה. אבל יש פוסקים שאומרים, כיוון שהמגילה במקום מהלל, אז זה לא מגילה. אתה קורא מהתנ"ך, נכון, אבל לא מתוך מגילה. אין שמחה של החג, שמחה של האנשים, כמו אותו דבר ברבים, בוודאי. לכן מה? חובה עליו להגיד עליו את ההלל. כמובן מלא, אבל בלי ברכה. וככה באמת הרב עובדיה אומר. שיש מי שאומר שמי שאין לו מגילה כשרה, הוא נמצא במדבר או ספינה, או מקום שאין לו, הוא בבית, אבל אין לו, הוא בית חולים, באיזה מקום, ואין לו מסכן, אין לו מגילת אסתר, שמצילנו. יאמר הלל בברכות, שקריאת המגילה במקום הלל. כשאין עליו, נשאר עליו חיוב לגמור את ההלל. ויש חולקים. מה זה יש חולקים? יקרא את ההלל בלי ברכות. ספק ברכות להקל. לכן נגמור ההלל כולו בלי ברכות. בלי שום קשר שהוא ישקם את כל המצוות ויקרא בלילה וביום את המגילת אסתר מתוך החומש וכדומה. מכל מקום, אם יש בידו מגילה שאינה כשרה, על כל פנים יקרא אותה בלי ברכות בלילה וביום. כן? וזה חשוב מאוד. יפה מאוד. עד כאן, הנה נקרא מגילה. עכשיו מלכות ליל היום פורים ויומו.
בליל פורים, זאת אומרת, נכנסים מהצהריים כבר בסביבות שעה 5, 5:30, כל קהילה, מה שהרב שלה מציע, הגבאים, העבד וכדומה, כל מקום ומקום, בערך חצי שעה לפני השקיעה, באים מתפללים מנחה של תענית אסתר. ובמנחה הזאת מוצאים ספר תורה, קוראים ויחל משה, כמו שקוראים בבוקר, בשחרית, ובתפילת העמידה מוסיפים עננו. בחזרה, גם אם יש 6 מטענים אפילו, 5 והשליח ציבור, מטענים, צמים, מעלות השחר צאת הכוכבים, יאמרו גם כן עננו בן גואל לרפאנו. אין וידוי כמובן, זה ערב פורים. אם דרך אגב, הפורים יוצא מוצא שבת יום ראשון, מתי היינו צריכים לצום? בשבת, שבת לא צמים. אז מקדימים את תענית אסתר ליום חמישי. במקרה כזה יגידו וידוי, זה לא ערב פורים. במציאות זה לא ערב פורים, ערב פורים זה ביום שבת. ולכן בשבת לא יגידו מנחת צדקתך, יגידו איש שם. אבל פורים, נכון שערב פורים, תענית אסתר, בדרך כלל היא חלה בערב פורים, אז לא אומרים בוידוי, במנחה. אבל פה זה לא ערב פורים בפועל. השנה, ודאי שלא יגידו וידוי, כי זה השנה זה בזמנו, זה יום שני. יום שני, אז מיום שני בצהריים, לא אומרים כבר במנחה וידוי, כמובן גם יום רביעי וחמישי. סליחה, שלישי ורביעי. שלישי ורביעי, שזה פורים ראשון, ויש פורים שני. בכל מקום, בארץ ובעולם, בכל מקרה. בכל עיר. ואז אומרים בסוף, אחרי הספר תורה, עמידה, חזרה, קדיש תקבל, ואז אומרים למנצח לשחר מזמור לדוד. זה מזמור שמלווה אותנו כל הפורים, 6 פעמים אומרים אותו. בבוקר בתפילת שחרית, בתענית אסתר, אנחנו אומרים אותו לפני הושיענו, אחרי המזמור של יום, ואם אתה מצליח, הוא מלווה אותנו כל הפורים. 6 פעמים, בבוקר, גם בתענית אסתר, וגם בשחרית של פורים, בשושן פורים, באותו מקום. שמה, לפני הושיענו, השם אלוקינו, שיר של יום של לוויים, אומרים אותו. גם את המזמור של יום וגם את המזמור הזה. אחרי זה הושיענו, מסיים את התפילה. זה גם בשלושת השחריות הללו. תענית אסתר, פורים ראשון, פורים שני. אבל במנחה, לא, במנחה, רק במנחה של תענית אסתר, אנחנו אומרים אותו, אבל מיד אחרי זה, שתפלים ערבית, אומרים אותו. יש כאלה כל ערב לדוד, אדוני, יום רביעי ממאיר, פרק כ"ז, בתהילים, כל ערב. ובראש חודש, ברכי נפשי. ככה, קבוע. ויש כאלה שגם כן כל חג, יש להם חג, שבועות, פסח, שבועות, סוכות, ראש השנה, יש את המזמורים שלהם לפני הקדם הערבית. בפורים, המזמור הזה מלווה אותנו גם בקדם הערבית. מסיימים את המנחה, מיד יושבים, עוד לפני 2 דקות אמרנו אותו, קדיש של אמרנו משבח, יושבים, קדימה, עוד פעם, 2-1 תרגום, קוראים אותו עוד פעם, אז זה הפעם בשביל התפילת ערבית, וגם למחרת בערבית אומרים אותו. גם למחרת בערבית, ההתחלה של ליל השני. אני מדבר על יום שלישי בלילה ליום רביעי. וגם יום שני בלילה, עוד פעם את המזמור הזה, ואז מתחילים להתפלל את התפילת ערבית, חגיגית קצת, ומנגינה קצת וכדומה. כדאי להקדים אותה קצת, את התפילת הערבית, את הדבר הזה למוצח על לשחר מזמור לדוד, שמקובל בידינו, הפרק כ"ב בתהילים, שאסתר המלכה אמרה אותו. היא אמרה אותו. דוד המלך כתב אותו שנים לפניה, כן? אבל זה ברוח הקודש שנאמר לדוד המלך, שאסתר תיכנס לארמון של אחשוורוש המרושע, הזה, חמינאי, הזה הפעשי נדוני, שהיא תיכנס אליו, היא תהיה בצרת צורה, צילני מקרב יחידתי, ישני פאריה, רשע מרושע זה, אלי, למה עזבתני, רחוק משועתי, דברי שעגתי כל היום. אז הוא דוד המלך ראה את הצרה שלה, מראש הוא כתב את המזמור הזה שהיא תשתמש בו, והיא תגיד את הפרק הזה, וזה הציל אותה. זה הציל אותה, היא נכנסה חלושה אחרי 3 ימים של צום, וחצי מעולפת, והסתכל עליה ככה אחשוורוש, היא קמתה, כמעט מתה מהפחד. מי שעובר שם את הזה, הנה, הוא יורה בעם שלו, לא אכפת לו. מלכה לא מלכה, אחד אותו לעמית, מי שיכנס אשר לא יקרא. והיא נכנסה, ובאמת הוא ראה אותה, הוא כעס עליה. מה, את מעיזה להיכנס פה? ג'ונום, מה עושה את? וכמעט רצה להוציא אותה להורג. היא ראתה אותו, התעלפה במקום. כולו שעיר, כולו פעסי כזה, מסוכן. חיית אדם. זה לא סתם, זה שיעי, זה... והוא 3 מלאכי השרת. אחד תפס אותה, שהיא לא תתעלף, השני שם עליה חן, ככה גמרא מסכת מגילה אומרת. והשלישי, העריך את השרביט שלו עד ליד של אסתר. כי מי שלא נוגע בשרביט, ימות.
לבד אשר יש לו המלך וחיה, ואנו נקראת אל המלך, זה 30 יום. אז מה? ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ותקרב רק עשתה צעד אחד. מלך בא, אסתריקה, תרגעי, אני איתך. אז אחד הרים אותה, אחד זרק עליה יופי של מישהי שתהמם את אחשוורוש, תרגיע את הכעס שלו, והשלישי העריך לו את השרביט. ואז היא הגיעה אליו, לפני שהסרסים באו תפסו אותה וזרקו אותה לאיזה מקום שמה, שמשם לא חוזרים, חיים בכל אופן, ואז ותיגע בסלו את השרביט, ואז אחשוורוש נרגע, מה לך אסתר מלכה? מה זה? ואז התחיל התרחיש. אבל זה לא היה קל, ממש לא היה קל, זה הכל עזרת סייעתא דשמיא. אז היא אמרה את המזמור הזה לפני זה. אז לכן המזמור הזה מלווה אותנו 6 פעמים, כמו שאמרתי. תענית אסתר בשחרית, וגם בפורים הראשון והשני, זה 3 הראשונות, הרביעי, זה הכוונה בערב, זה בסיום תענית אסתר במנחה, והערבית, שמתחילים את הערבית הראשונה, ואת הערבית השנייה של פורים ביום הראשון, ביום השני. דהיינו יום שני בלילה ושלישי בלילה. כדומה, מתחילים את הספתח של הערבית. אז אומרים את המזמור הזה, שמקובלנו בידינו, שהיא אמרה את המזמור הזה. לכן זה מזמור שמסוגל להרבה ישועות. דרך אגב, הרב שערבי, אז כאן מקובלים בירושלים, ראש מקובלים, הוא נפטר לפני 42 שנה, תשמ"ד. עכשיו תשפ"ו, 42 שנה, נפטר בכף בחשבון. הוא היה אומר שטוב מאוד תמיד להגיד את המזמור הזה, לפני מנחה, אחרי מנחה, יש כאלה עושים אותה מנחה, כדי שהתפילות שלו יתקבלו. כל יום. זה מזמור ארוך. אז יש כאלה מוצאים את הזמן לזה, יש כאלה, ככה מובא בספר דרך צדיקים, בשמו של הרב מרדכי שערבי, זצ"ל ברכה. שיכול, תבוא לברכה, יש לו זמן, כמה דקות אחרי, זה טוב. 2-3 דקות, זה לא הרבה זמן לעשות מזמור הזה. זה לא ק"ט, על האלפבית, אבל בכל אופן. לכן, בליל פורים נכנסים בגדי שבת. אשכנזים לובשים שטריימל וכדומה, איזה סנאי על הראש, ככה, זה בגדי שבת, יפים כאלה. יש כאלה באים מחופשים כבר, ברוך השם. להראות שזה יום טוב, אז מה, הוא ילך אחרי תענית וילך, כבר באים לתענית, חצי שעה לפני השקיעה, באים כבר מלובשים, בגדי שבת, חליפה, קרוואטה, ברנטה, ככה כובע וחליפה ועניבה, בגדי שבת. חליפה של שבת, כובע של שבת, נעלי שבת, כדומה, זה טוב, להראות, זה יום טוב. לא יום טוב שאסור במלאכה, אבל הוא לא מבורך במלאכה. מי שעובד ביום פורים לא רואה בזה ברכה. לא כדאי. מה שאפשר להסתמת, בהיתר הלכתי כמובן, כן, הוא כוחות הביטחון, צבא, רפואה, כיבוי, הצלה, לא, יש דברים שהם צורכי רבים, דואר וכדומה, אין ברירה. אבל לצמצם כמה שאפשר, מי שיכול לקחת חופש ביום הזה, תבוא על הברכה, הכי טוב, זה דבר נפלא, ככה יקיים את המצוות שלח מנות, מתנות לימונים, תפילה של פורים, ולא חצי שעה, שעה, היא תפילה ארוכה, רק קריאת המגילה זה חצי שעה, ועוד ספר תורה, ועוד ועל הניסים, ועוד, זה בערך שעה וחצי, שעתיים, היא ארוכה, בטח, ודאי ארוך, שעתיים לפחות. קריאת מגילת אסתר והתפילה ועם הספר התורה. הן ביום הראשון, הן ביום השני, שאנחנו קוראים את מגילת אסתר. מי שלא קורא, לא קורא. לא צריך, זה לא עיר שיש ספק מקום וחומה, אבל יש ערים שהם ספק מקום וחומה. לכן, טוב להיכנס כבר בבגדי שבת מהערב, לא מהבוקר רק, מהערב. חכות עד המחר בבוקר, לא. כבר בערב להיכנס בבגדי שבת, יפים, מכובדים, לכבוד הפורים. תפילת ערבית תאמרו ועל הניסים, אף על פי שעדיין לא קראו את המגילה, זה לא משנה, זה כמו יום שישי, ואדם מתפלל מבעל המנחה, לא אומר ויחול השם מכל צבאיו, עושה קידוש אפילו. כל שכן, בערבית, זה ערבית בשביל פורים, עוד לא שקעה החמה, הוא הכניס את הערבית, מפלג המנחה, וסתפלל ערבית, כפי תקנה שהיא תהיה. ואם שכח ולא אמרו ועל הניסים, אז לא מעכב קבלת התפילה, אין קורבן כנגד זה. מה שיש קורבן כנגד הדבר הזה בתפילה, אז כן, נניח, יום שבת, לא אמר, שבת בתפילה, לא הזכיר שבת בתפילתו, לא יצא ידי חובה. איפה, ביום שבת שני כבשים, זה כאן קורבן מסוים, יש קורבן מיוחד לשבת. אם לא אמרת תפילת שבת, פלט התפילה של חול, לא יצא ידי חובה. הוא עדין ראש חודש, שכח להגיד יעלה ויבוא בבוקר או במנחה, שחית וערבית. כיוון שזה כנגד קורבן, היו מביאים, ראשי חודשכם, תקריבו עולה לאדוני, פרינו בבקר, כדומה. אז היסוד הוא, אם מביאים קורבן, שכחת את כנגדו בתפילה, לא יצאת ידי חובה. אם לא, לא. כן, כן. פורים, איזה קורבן? זה בבית שני. זה לא, זה... מתי פורים מתרחש? לקראת בית שני. סוף גלות בבל, ומיד אחרי זה היה עזרא ונחמיה, הצהרת כורש, ונכנסו לארץ, בנו את בית שני. זה קצת לפני בית שני. לקראת סוף גלות בבל. זה המיקום של פורים. כן, אמרנו.
בערך לפני 2400 שנה. 2400 שנה. כי אם עכשיו תלך אחורה כמה שנים לחורבן בית המקדש, אני לא רוצה לפתוח פה לשטן, כן? אבל זה, השנה הזאת, אם חס ושלום, עד אז לא ניגאל, השם יצילנו. אז מה? השנה הזאת, תשעה באב, יהיה 1958 שנה. 1958 שנה, לחורבן הבית, אם חס ושלום ניגאל. וכך עוד אחורה, שהוא היה קיים, בית המקדש, 420 שנה הבית השני, אז תיקח 420, ועוד 958, זה 2350, 60, והנה תיקח עוד 10 שנים בערך, שזה היה קצת לפני, ממש קצת לפני סוף חורבן, סוף גלות בבל, 2400 שנה. זה פחות או יותר, בשנה, שנתיים, לא קריטי. זה המציאות, נס פורים מתרחש לפני 2400 שנה. אז לכן, זה מה שקרה. אז נס פורים קרה שם. אז אומרים בעל הניסים, אם שכח לא אמור, אז לכן זה לא יכול להיות שזה דאורייתא. איך יהיה דאורייתא? דאורייתא זה עד שמשה רבנו נפטר. כל הדברים, חנוכה, פורים, זה דרבנן. דרבנן. לכן אם שכח לא מעכב. לא מעכב קבלת התפילה, יצא ידי חובה. זה לא תקין, אבל זה לא פוסל את כל התפילה. לכן, תלוי איפה הוא נזכר. אם הוא נזכר, אנחנו אומרים בעל הניסים פעמיים. גם בתפילת העמידה וגם בברכת המזון. מהרגע שנכנס פורים, צאת הכוכבים, הוא אוכל, יגיד ברכת המזון. אם בלילה אוכל פת, או בבוקר אוכל פת, שיש מצווה לאכול פת, אין חיוב לאכול בסעודת פורים פת, אבל יש מצווה. אז אומרים שם בעל הניסים. אם שכח, לפני סיום הברכה שבו יש את הקטע של בעל הניסים, דהיינו, ברכת המזון, הוא מוסיפים את זה על הארץ על המזון, שמה. אם הוא בא להגיד, ברוך אתה השם, על הארץ על המזון, איפה הוא נזכר? הוא אמר, ברוך אתה, עוד לא אמר על הארץ על המזון, השם, הוא לא אמר שם השמיים, יחזור לבעל הניסים. ימשיך ויסיים, ברוך אתה השם, על הארץ על המזון. מצוין, טוב מאוד. הוא דין בתפילת העמידה, איפה מופיע ועל הניסים שמה? בהודעה, אחרי מודים, לפני התור שלך מוכן להודות. שם מיד אחרי מודים, ועל הניסים, ועל הפורקן, ועל גבורות, ועל מרדכי, ואסתר שנה בירה. וברוך אתה השם, התור שלך להודות. אם הוא נזכר ברוך אתה, יחזור. אבל לא אמר ברוך אתה השם, לא יגיד למדני חוקיך. בין ברכת המזון ובתפילה, כי זה לא מעכב קבלת התפילה וברכת המזון. ימשיך על הארץ על המזון, ימשיך ברוך אתה השם, הטוב שלך מוכן להודות. שים שלום וברכה, לפני עושה שלום ורומרב, בעמידות, יגיד שמה, מודים הולך לשם, על הניסים, על הפורקן, על הגבורות, ואז יגיד את של פורים. יגיד שמה את ועל הניסים, ומרדכי וסתר וזה, שיסיים, עושה שלום ורומרב. לא יחזור עוד פעם, הטוב שלך מוכן להודות, ושים שלום, לא, זהו, הוא עדבק, לשם. אותו דבר בברכת המזון. לפני מגדיל או מגדול ישועות מלכו, אופיה בן ישחי צריך להגיד מגדול. זאת מצווה מיוחדת של פורים. תקנו סעודה בפורים, לפי דעתו של הבן ישחי, אפשר להגיד מגדול, וככה פסקו רוב הפוסקים בדורנו אנו. לכן זה טוב להגיד מגדול. זה טוב. לפני, אם שכח שמה ועל הניסים, יגיד שמה את הרחמן יעשה עם הניסים פלאות, מרדכי ואסתר שנה בירה וכדומה. אם אמר של חנוכה, גם יצא, אבל זה לא, הוא כבר התחיל לשתות קצת לפני זה, התבלבל בין חנוכה לפורים, אז יגיד שאמר מרדכי וסתר בירה, עושה שלום, ימשיך הרחמן, ויזריה ימות המשיח, ויגדילו שלום קרוא, ועושה אחד למשיכו וכדומה, וימשיך ברכת המזון, ויסיים אותה כתקנה. זה על התפילה ועל ברכת המזון, לכן ועל הניסים, לשים לב, לא לשכוח. אבל אם שכח, אם נזכר כפי מה שלימדנו עכשיו, למדנו ביחד, אז זה טוב מאוד. מצוין. אבל אם אמר שם השם, הלך, איבד את זה, יעשה את זה בהמשך, כמו שהסברנו. אחר תפילת העמידה, שסיימו ועל הניסים, חזן לא אומר קדיש קבל, אומר חצי קדיש. כמו כזה מוצא שבת, כמו שהיה אתמול. חצי קדיש, רוצחים את התפילה, לא אומר חצי קדיש קבל, רק לאחת קדושה שאומרים לאחר מגילה, עושים את זה כאילו תפילה של מוצא שבת, כמובן בלי הדחון נתנו. אלא מה? אחרי הקריאת מגילה אומרים, הייתה קדוש שקרא זה ואמר הקדוש, לא אומרים שם סתר עליון וינועם, שיר של פגעים, שיר של נגעים, לא, אין נגעים. הלך הנגעים, תלינו אותו, אמן, זמר. לכן, אחר העמידה יאמר חצי קדיש. קוראים את מגילת אסתר, 3 ברכות, 3 ברכות, ברכה הראשונה, אשר קדוש על מקרא מגילה, שעשה ניסים ושהיה חיינו בלילה. בבוקר רק מברכים 2 ברכות בלבד. קוראים את המגילה כולה, מסיים, ברכה האחרונה, עונים אמן,
מגלגל את המגילה לפני הסיום הברכה, לפני הברכה, קריאת הסיום, מגלגל את המגילה, כולם גלגלו, כמו שהסברנו בשיעור הקודם, להמתין לכולם, ואז יברך את הברכה האחרונה, ואחרי זה, ואתה קדוש שקרא זה ואמר, קדוש, קדוש, זה גם בערבית וגם בשחרית בבוקר, מאותו קטע בדיוק ממשיכים. לסמוך גאולה על הדבר הזה. יש נוהגים לגבות בליל פורים, לפני מקרא מגילה, מעות זכר מוצאת השקל. כל מי שלא הספיק לתת המעות האלו לפני פורים, יתנם אז לפני המגילה. כמו שכתוב מגילת אסתר, גלוי בידו לפני מי שאמר והיה העולם, שעתיד המן הרשע לשקול שקלים על ישראל, וזה לפתות את אחשוורוש, כסף נתון לך, לפרח הקדים שקיליהם ושקיליו. צריך להיזהר, לא לקרוא למעות על מחצית השקל, אלא רק זכר למחצית השקל. עכשיו, יש כאלה נותנים אותם, באמת, אחרי מנחה לפני קריאת המגילת אסתר. אבל יש נוהגים כבר מחרתיים, בראש חודש, באב באדר. כל קהילה תנהג לפי מנהגה. השתדלו לפני הזה, השתדל. רק מה, בדרך כלל באלף באדר, כבר מכריזים על זה, זאת אומרת, כבר השבת הזאת קראנו פרשת שקלים, ואז מכריזים על זה, של להתכונן. עכשיו, לא יודעים כמה 9 גרם כסף טהור. האמת, זה מחלוקת משולשת. יש דעת הרמב"ם, שצריך לצאת ידי חובה בדבר הזה, 9 גרם כסף טהור. הרמה לא כותב ככה, הוא כותב 3 מטבעות שהם חצי מטבע בכל מדינה. כך דעתו של הרמה, רבי משה סרלש, שהוא גדול פוסקי אשכנז. הוא בר פלוגה של מרן הבית יוסף, הוא לא בר פלוגה שלו, הוא מביא את המנהגים של אשכנז. הוא לא חלק על מרן בדין אף פעם. הוא אומר, מה שמרן פסק, זה הדין, כך צריך לעשות. למה? כמו מי שחולק על כבודו, חולק על השכינה קדושה. ככה הוא כותב בשו"ת הרמה, רבי משה סרלש, ראשי תיבות, בסימן ממ"ח, תשובה ממ"ח שלו, מוח. כותב, מי שחולק כבודו, חולק על השכינה הקדושה. באמת החזון איש אומר, מי שחולק על מרן, צריך לדעת שהוא חולק על יצירה אחת שגם איתו מלאך המגיד. קח את זה בחשבון. זה לא פשוט. לכן אנחנו ספרדים נוהגים ברוב המקרים שלנו, במנהגים, בהלכות ובברכות, ברוב, לדעת מרן הבית יוסף. יש דברים מסוימים שחששנו בהם להרבה פוסקים שאומרים ספק ברכות להקל, או שנהגו הספרדים קודם למרן מנהג שונה. נהגו למרן מנהג שונה. אז אנחנו נוהגים לפי המנהג ההוא, כי מרן כותב מפורש בבית יוסף, שלא באתי לשנות מנהגים קדמונים. זה הדין, אבל אם נהגו לפני זה, אחרת, זה בסדר. יש כמה דברים אחדים, לא הרבה, שהספרדים, גם הספרדים, נתנו קו בדברים מסוימים קטנים מאוד מדעת מרן. לא מברכים ברכות מסוימות שמרן כתב לברך אותם, במקרים מסוימים, כגון לדעת מרן, נפלה הטלית מעליך, תחזור תטפל בטלית עוד פעם. זזו התפילים מהראש, ירדו לפה, זזו שמאלה, ימינה, מעלה, למטה, קדימה, היד זז, מצ'פר את המיקום שלהם בחזרה, דעת מרן חוזר ומברך. ושתיים הרמה כותב, סבבה ברכות להקל, וככה הספרדים נוהגים. לא נברך כל פעם שיזוז לנו התפילים, פה לטלית, או שהוא חלץ הטלית, לא. אלא כן הוריד את הטלית מעליו, חלץ התפילים מעליו, ואז חוזר ומברך, אם עבר חצי שעה בטלית, הסיח דעתו ממנה, כגון שנכנס שירותים חוץ מהכבוד, או נאלץ להוציא אותה בגלל איזה משהו מסוים ולחזור ולהתעטף איתה, אז יחזור ולהתעטף בברכה, אבל אם לא, לא יחזור להתעטף בברכה. אבל תפילין, כיוון שהוא הסיח דעתו, הוא הוציא אותם מהם, הוא חלץ אותם, על דעתו לחזור להניח אותם. או שהוא חלץ אותם על דעת חוץ מהכבוד כאן שירותים, כיוון שאסור לערער דברי תורה בשירותים, וגם כן אסור להסיח דעתו מהתפילין, אז הוא חייב להסיח דעתו מהתפילין, שהוא חוזר מניח תפילין אחרי 5 דקות, לא חצי שעה, בטלית אמרנו חצי שעה. היסח הדעת זה סמוך זה חצי שעה. בתפילין יחזור ויניח אותם עוד פעם ברכה. כמובן אני מדבר תפילין רש"י, לא רבנו אותם לא מברכים עליו אף פעם. רבנו אותם ברך עליהם, כן? אבל בכל אופן, אנחנו לא רק רבנו אותם, יש למעלה מ-30 ראשונים שפוסקים כדעת רבנו אותם. ואמרנו שבמגילת אסתר יש עניין לכתחילה לקרוא אותה עם רבנו אותם. מי שמניח שם יניח את התפילין לפני, כמו שאנחנו עושים פה, כדעת הרב עובדיה, ככה מנהגו היה. לפני יחסדך, רוצים את התפילה, חולצים רש"י, מניח רבנו אותם, בלי ברכה. אפילו היום עושה הפסק כזה שקוראים שמע ישראל והיום שבוע, הם ממשיכים את התפילה. יאללה, חרקה, יחסדך, מתחילים. אבל אנחנו אין לנו זמן לדברים האלה, זה עוד דקה 2, גם יש כאלה רווקים, או יש כאלה שהם לא, הם מהרים לעבודתם, תעשה להם הפסק כזה גדול, מספיק שחולצים רש"י, מניחים רבנו אותם, הפסק 6 דקות, לא נורא, ואז מניח אותם מהר, בזריזות,
ויאללה, קודם כל יחלצו את הרש"י, יניחו רבנותם, תוך כדי יקפלו אחרי זה את הרש"י, יש כאלה מקפלים את הרש"י, ואחרי זה רבנותם, הוא לא מספיק להגיד הוא בא לציון מקיול, זה לא הנהגה טובה, תחלוץ את הרש"י, תניח רבנותם, אחרי זה תקפל את התפילים של הרש"י, זה לא מוטב לביזיון, לא זרוק ברצפה, או לא זרוק סתם ככה, בינתיים, כמה שניות, אחרי זה מניח אותם, מקפל אותם, הכניס אותם לרתיק שלהם, חיים שלום. וזה דבר טוב, זה טוב להניח תפילין, גם כדעת רבנותם, לא פשוט, זה טוב. אדם נשוי. לכן, יש נוהגים לגבות. אז הרמ"א כותב חצי מטבע באותו, 3 חצאי מטבע כדעת אותו מדינה. נניח בארצות הברית, דולר של אמריקה. אז חצי דולר, 50 סנט, 100 דולר, חצי דולר. אז דולר וחצי, 3 חצאים, כי כתוב מחצית השקל, בשקל, 3 פעמים כתוב שקל, מחצית השקל, 3 מטבעות שהם חצי מטבע שבאותו מקום. באירופה, יורו. בירדן, לירה ירדנית. אני יודע, מה יש שם? לירה מצרית במצרים. בתוניס היה ריאל היה שם. וברוסיה, רובל. אז חצי רובל, 3 חצאים, זה 1.5. בישראל, חצי שקל, 3 מהם, 1.5 שקל. זה כדעת הרמ"א, וככה אשכנזים פוסקים. ככה הם עושים. 3 חצאים של שקלים, 1.5 שקל, נגמר הסיפור. הם לא משתגעים על זה, כמה כסף, כמה דולר, כמה... שום דבר. זה תלוי במדינה. 3 חצאים. ויש דעה בכלל קדמונית, שגם הספרדים נהגו אותה, הרב מוצפי מביא. אז היה דוחק גדול, היה דוחק מאוד מאוד קשה. שקורא, תקף החיים סופר, בזמן שהטורקים שלטו פה, היה מצב קשה מאוד, הם היו אכזרים ורעים. טורקים, קשים ורעים. היו אכזריים. המנדט הבריטי היה קצת יותר מתורבת מהם, אבל גם הם היו, זה נבלה וזה טרפה, והטורקים היה יותר קשוע. מי שבורח מהארץ, תולים אותו במרכז העיר. איפה? באב אל-עמוד. אתם יודעים מה זה באב אל-עמוד? שער השכם. שער השכם, איך נכנסים? שמאלה. לכיוון העיר המזרחית, עוברים את הפסי רכבת של הרכבת קלה, לכיוון להתחיל להקיף את כל העיר העתיקה כדי להיכנס, ירושלים מזרחית, על ההתחלה, מצד ימין יש שם, רואים שם כיכר כזאת גדולה למטה, ושם הם מתאספים, זה מרכז הפלסטיני שלהם. באב אל-עמוד, והרבה נרצחים שם, השם ישמור, רואים שם זה, השם ישמור. למה? המקום משפיע. שם היה עמוד תלייה, הטורקים, כל מי שתפסו אותו עובר על החוק, תולים אותו שם. מי שגייסו אותו הוא ברח, לא היה לו פטור צבאי, תולים אותו. הם לא מדברים הרבה, זה טורקים. היו אנשים רעים, אכזריים, מביאים פלקות לחיילים שלהם אפילו, ושולחים אותם לשדה הקרב בלי כלום, בשר תותחים, רעים, ארורים, רשעים. אחרי זה באו המנדט הבריטי, קצת היו בהם קצת אנושיות, קצת יותר נורמלי, אבל גם הם היו רעים, גם הם העדיפו את היישוב הערבי על היישוב היהודי. כל הנשק שלהם השאירו לערבים, והלכו לבריטניה, לאמריקה בלי כלום. היו קוראים להם, היישוב היהודי קראו להם כלניות, היו קוראים להם. להם קומתות אדומות, להבדיל מהחיילים שלנו, הצנחנים, השם ישמור אותם, להבדיל שמיים וארץ בין טמא לטהור, הם היו קוראים להם כלניות. למה? הכלניות, יענו סמוי, הגיעו הכלניות, מי זה? יש מעצר, יש עוצר, כל שני וחמישי הבירטים נוסעו עוצר. והיהודים התחילו להחביא נשק, לעשות סליקים, הפלמ"ח, ההגנה, העצל, לחי, כל 4 המחתרות הללו, כדי שמה? בבוא היום שיהיה, בעזרת השם, תקום מדינת ישראל, יהיה נשק. יהיה עם מה להילחם מול הצורר הערבים האלה. וזה מה שהציל אותנו. המחשימים הבריטים האלה היו בעדם, תמיד הצדיקו אותם. לא נקפו כיפת אצבע שהיהודים האלה יישארו פה בשלום. ברוך השם, פטרנו מהטורקים האלה ומהאנגלים האלה, וברוך השם שיש לנו, ברוך השם, את ארץ ישראל שלנו. ידינו ברוך השם. עם כל המגרעות שיש, בעיות רוחניות לא קלות, אבל בוודאי שזה לא דומה. אין ספק בכלל. ברוך השם. ארץ ישראל, ברוך השם, ביד יהודים. נכון, זה לא הלכתי, אבל זה יהודי, זה עולם אחר לגמרי. אין מה להשוות בכלל. מי שבא מהגולה יודע את זה. מי שנולד במציאות ישראלית, מובן מאליו, יש לו רק תורניות מפה עד קפריסין. תודה רבה. אבל מי שחי בדור שעבר והקים את המדינה פה וכדומה, הוא עף על עצמו, ברוך השם. ברוך השם, זה מדינה אחרת, זה משהו אחר לגמרי. עם כל המגרעות, אמרנו, לא מתעלים ממגרעות, אבל היתרונות, הם לא היו אף פעם. 2000 שנה לא היה יתרונות כאלה. ולכן, אז נוהגים לעשות את המחצת השקל, אז בתקופה הבריטית היה מאוד קשה, והעות'מאנית, הטורקית, הרבה יותר קשה, היה רעב. כף חיים סופר מספר מי שמצא קליפות של תפוחי אדמה היה עשיר. היו רעבים, היה רעב, היה צנע עצום. והם לא רחמו על אף אחד, הם רשעים ארורים אלה, הטורקים האלה.
מלאימים מחסנים, לוקחים זו, שודדים, כמו ששולט אליך חיזבאללה. מה אתה יכול לעשות מולו? שום דבר. רשעים. לכן, בתקופתה מספר הרב מוצפי, ואחרי זה אבא שלו המשיך עם המנהג הזה כל ימי חייו, הוא אומר. מביא, יש פורים בציון, אז הוא מביא, שנהגו שבעל הבית בלבד, האבא, ראש המשפחה בלבד, הוא נותן את הדבר הזה, כדעת הרמב"ם, 9 גרם כסף טהור, ובעד אשתו ובניו, בסכום אחד כולל את הכל. וזהו, לא נתנו האישה והילדים בפני עצמם. זה המנהג הקדמון שהיה בירושלים, בהרבה תנאים, בהרבה מקומות. אבל רוב המקרים, בספרדים זה היה 9 גרם טהור, על כל אחד, על איש, על אישה, ואפילו כל עובר על הפיקודים, אפילו על עובר היו נותנים. עד כדי כך. שמחצית השקל הוא 20 שקלים, 30 שקלים, 40 שקלים, נו, בן אדם נותן בעד אשתו, בעד ביתו, בעד בנו, בעד הוריו, בעד משפחתו. אם מסתמרסו יפה, 200, 300 שקל, לא כל יום פורים, בסדר, עושה זה מחצית השקל, ונותן את זה לישיבות, לכוללים, למקומות של תורה. לא כל בית כנסת, לא כל האגודה של החסד וצדקה. זה עניין של תורה, עניין של תורה. כי מחצית השקל מה היה? מגבית שנגבית עבור קניית הקורבנות לבית המקדש. היום אין בית המקדש, המקום קיים, אבל אין אותו רוחני, אין אותו. ברגע המציאות כרגע הוא בשמיים, אבל אנחנו צריכים אותו בארץ. אין אותו כרגע. יש הר הבית. שימות את מקדשכם, אסור להיכנס להר הבית, חייב כרת, אין לנו איפה פרה אדומה. והטבול כל אחד איפה יטבול, מה איפה אתה יודע. וגם טבילה מועילה לכמה דברים, לא מועילה לכל השטחים בהר הבית. לכן אנחנו נמנעים, לא נכנסים לשם בכלל. אבל מהכותל והלאה, פנימה בחומות האלה, פנימה לא נכנסים, אין ספק. אבל אין בית המקדש, אז בית הכניסה היה קורבנות, היום מה הקורבנות שלנו? שוב הפעמים שפתנו, במקום שבו אנחנו מקריבים את הקורבנות שלנו, זה לימוד התורה שלנו, לא כל בית כנסת תפילה, אלא לימוד התורה. לכן נותנים את זה לישיבות, לכוללים, לאברכים, לבני תורה. זה מיועד הדבר הזה, מחצית השקל. אז אם יש 30-40 שקלים, נו, 200 שקל, לא כל יום פורים. אבל מדברים על סכומים כאלה עכשיו, בשבוע שעבר דיברו על 120 שקל, שזה עולה 9 גרם כסף טהור. כולל המע"מ, אני מדבר. אחרי זה דיברו ירד ל-63 שקל. אחרי זה העלו את זה ל-86. זה נע ונד כמו מלאכי אלוהים, עולים ויורדים בו. ויהיה לא פשוט. מה? היום הרב בוטבול אמר 50? ביום שישי, 50. יפה, 9 גרם כסף טהור, כולל המע"מ מגיע ל-50. זה כבר הרבה יותר נורמלי. זה הכי נורמלי מה שההתחלה ששמענו מההתחלה שהתחיל לדבר על זה אחרי ט"ו בשבט. יפה מאוד. מה? סליחה? כן, כן. עכשיו, יש כאלה אומרים, יופי, שיהיה גדול, ואז הרבה אנשים יתרמו, וזה ייפצע את עולם התורה, עולם הישיבות, הכוללים שקיצצו להם הרבה. אבל אני חושב שמי שאומר דבר כזה הוא פשוט מנותק מהעם. הוא אולי מדבר בתור אדם עשיר שיושב על מרצדס ולינקולן, והוא מתכנן כל שבוע איזה מועדון ספורט ללכת. הרבה אנשים, במיוחד שומרי תורה ומצוות, הם לא אנשים מיליונרים ועשירים שהוא ישלם 100 שקל, 120 שקל על אשתו ועל בניו ובנותיו וכדומה, במיוחד בני תורה, שהם חיים מה שנקרא כמעט מיד לפה. אני ראש כולל כבר 29 שנה. מה אברך מקבל? זה חיים מתרומות, מציבור יקר שתורם מעצמו. אבל מה? בן אדם לא חיים 1-2 אברכים, 7 אברכים, 10 אברכים, 20 אברכים. פינת קפה, פינת חשמל, מים, לפעמים זה מבנה שמוזכר, זה גם ארנונה, והסחירות, ואיפה המשכורות של הראש הכולל שהוא מלמד, ואיפה הארוחות שאמור לספק להם, ואיפה המלגה שהם אמורה לאברך, לפעמים שאברכים מסכנים, כמה דתות נותן? 700 שקל נתנו, עכשיו 500. הם מורידים, פעם מורידים, פעם מעלים, תלוי לפי המצב רוח. אז מה? זה לא פשוט בכלל. אז מה? ראש כולל אמור לגייס לפחות 2,000, 3,000 שקל לכל אברך, חוץ מכל ההוצאות הנלוות מסביב. קיבוץ, שתייה, ארוחת צהריים, ארוחת בוקר, לומדים 8 שעות, 9 שעות, מה הוא יביא כל יום סנדוויץ' מהבית, מסכן, יחיה סנדוויצ'ים. מה זה? אז לכן דואגים להם לדברים האלה, שיוכלו כמו שצריך, כדי שילמדו כמו שצריך. כמו שאומר המשנה, אם אין קמח, אין תורה. איך אפשר ללמוד בלי קמח, בלי פרנסה וגם רנקל, לכן משתדלים לעזור להם כמה שאפשר. אבל לא כולם בעלי אמצעים. יש עובדים יקרים ותורמים, אבל הרבה כאלה לא.
מה לעשות? אז מה, הוא ייתן בעד אשתו, בעד בניו, ויגמור את המשכורת שלו, את המלגה שלו. 120 כפול 4 ילדים, והוא ואשתו, גמרנו, גמרת ב-500 שקל. זהו, גמרת לו חצי מלגה. רבע מהמלגה. זה שכירות, זה אוכל, זה שתייה, זה לא פשוט. איך בני תורה חיים? חיים, ברוך השם, חיים. אבל לפעמים בדוחק, לפעמים קשה, לפעמים שורדים את החודש, מה שנקרא. הצרחים עליהם. אבל לא הרבה זוכים לדברים הללו. לכן, הכי טוב זה תפסת מעט, תפסת, תמר הרבה מאוד טוב. צריך להתפלל שזה ירד. שזה יהיה 30, 40 שקלים, ואז מלא, בן אדם רואה, זה סכום קטן. אני 40, אשתי 40, הבן שלי 40, הבת שלי 40, יש לו גם הורים מבוגרים שרוצה לזכות אותם גם כן, ותורם את זה. אצלנו, מי שתורם פה, זה 15 שקל, יש לנו כל אברכים פה, ברוך השם, שבוע הבא, עושים פה סיום מסכת, מנחות, בעזרת השם, אולי של משה רבנו, עם הרב יעקב סיני, בעזרת השם נדר, אולי נצליח גם את זה לצלם, לתעד את זה, בעזרת השם, יום רביעי, יום שלישי הבא, בזין באדר, מוצא זין באדר, כן? מתחילים בזין באדר, אבל זה יצא מוצא בזין באדר, כי הרב סיני לא יאכל ביום שני, ביום שלישי, ברוך השם יהיה כאן בסיום מסכת, ויהיה יפה, ויהיה סעודה בשרית יפה. אברכים יושבים, לומדים תורה, הוגים. הנה, היום הגענו דף האחרון, דף קוף יוד, השתבח שמו לעד. מחרתיים יגיע המסכתות החדשות, מסכת תוריות מתחילים, ואחרי זה יהיה לנו זבחים, ואמות, וקוראים את הש"ס. ברוך השם, השתבח שמו לעד. אין לנו קצב, אין לי כיפה, יש לי כיפה רק על הראש, זהו לא יותר. לא לחץ, אבל לומדים, אברכים, בשמחה, בטוב לבב, בעיון, בהבנה. זה מסכת שהיא לא כל כך נלמדת. ברוך השם, שנה וחצי אנחנו איתה, מח' בתשרי. התחלנו אותה, ולאט לאט כל יום בממוצע. לפעמים עמוד, לפעמים דף, לפעמים כמה שורות, יש מושגים קשים, צריך ללמוד אותם. כל שכן זה לא כל כך אקטואלי, כבר 2000 שנה כמעט. נדבר על קורבנות של בית המקדש, המנחות, צול לולב בשמן וכדומה, לחם הפנים, המנורה, הלכות ציצית קצת, שדובר על פתיל תכלת, אבל בתכל'ס זה היה הרבה על בית המקדש. וגם תרומה בטהרה חלקם, הדברים האלה מורכבים, שהם מאות שנים כבר לא אקטואליים. אז לכן זה קצת קשה להשיג את החומר הזה, ולומדים, אבל לומדים בשמחה. הנה היום הגענו דף האחרון בעזרת השם נדר, מחרתיים כנראה, נסיים את המסכת, לא נסיים אותה לגמרי, נגיד עד 3, ושבוע הבא כבר נתחיל את הסיום רסמי, ומתחילים כנראה מחרתיים, שיגיעו הגמרות, בעזרת השם, אוריות, אנחנו מתחילים, ברוך השם. זה דבר טוב, דבר נפלא. אז מה עכשיו? מחצית השקל האלה הולך לדברים האלה, זה דבר טוב, אז אברך. אז אם 30, ביחד, יפה. משתרם נניח לכולל שלנו, בית מדרש חזון עובדיה, אז אנחנו נותנים לו קבלה יפה, ואז מברכים אותו, קוראים את השמות. הוא צריך להביא פתק, שם שלו, בן האמא. לא סיפורים מסביב. כל אחד, כמה יצא לו. אמרו עכשיו 50 שקלים, אז הוא כותב. האמא שלו, אבא שלו, הוא, בנו, ביתו, אחותו, מישהו רוצה לזכות אותם, ומביא את השמות על פתק בבורר. שמים את זה במעטפה יפה, שומרים את זה. בפתיחת ההיכל של פורים, לפני הוצאת ספר התורה וקריאת המגילת אסתר, אנו עושים הפסקה של 10 דקות, בערך לא הפסקה, אלא עוצרים, ואני מברך שם. התפילה שלי עד התקרה אולי מגיעה. אבל מברכים שם. הבן אדם הזה תרם, עשה. ובסוף, שכתוב בעיגול, כמה יצא לו סך הכל? 4 שמות כפול 50, זה 200. 5 שמות, 50 כפול 5, הוא לא יודע, שכתוב 5 כפול 50, אני אעשה את החשבון, בסדר. אם הוא לא יודע במחשב לעשות דבר כזה, וכדומה, 50 שקל זה כבר יותר נורמלי בהרבה מאשר 86 או 120, רוב האנשים לא היו עומדים בזה ולא היו תורמים כלום. היו פשוט מייבשים, ולא היה קורה כלום. והישיבות מחכים לזה, הכוללים מחכים לזה. זה נותן פיק אחרון, זה תרומה יפה, שעוזרת מאוד. כרגע מדבר הרב בוטבול, אמרו לי שזה על 50 שקל. המחיר הסופי זה יהיה באלף באדר, לא לפני. שם זה נקבע. מקווה שהאדר זה ירד אפילו ל-45-50, זאת השם יתברך. ואז נדע בדיוק. כרגע אי אפשר להביא מוצאת השקל. אפשר להגיד יוצא דוח אבל יוצא דוח אבל, זה מנהג. זה לא דרבנן גם. זה דרבנן, זה מנהג. אבל אנחנו חכים. לאלף באדר, שם עושים את הדבר הזה. והמתנה היא לפי אותו יום, לפי הערך של אותו יום 9 גרם כסף טהור. לכן, אם זה יהיה גבוה, פשוט הם יעשו 1, בעל הבית, ואולי ייתנו על כל ילד 1.50 שקל, על כל אשתו ועל ילדים, 1.50 שקל, יגמרו את זה ב-130 שקל. זה יהיה הפסד עצום, לאלה שזה רווח לא נותנים, והפסד למוסדות שמחכים לזה, והם זקוקים לזה, מחכים לזה. אבל מצד שני, אם זה יהיה 30-40 שקלים, הוא ייתן, ואשתו וילדיו וכדומה,
אז מגיעים ל4, 5, 6, מגיעים ל-150, 170, 200 שקלים. זה כבר יותר טוב, תפסת 100, תפסת ברובה, לא תפסת. קצת, ובזה יצא בהרבה. אנשים יתרמו עם כל הלב שלהם. הוא לא מסתכל את המחיר הסופי שיוצא לו. הוא מסתכל כל אחד פר. מה? 120 שקל? כמו שהייתי היום אתמול בערב, ככה הלכתי סעודה רביעית, מסעדה, 100 שקל סיך חלאוויית. שקדים. 100 שקל. ריבונו של העולם, אני יכול לאכול קבב בפרגית ועוד קבב. 3-4 סיכים אפשר לאכול במחיר הזה. מה, בשביל כמה גושים האלה, באמת, גם קולסטרולי, גם יקר, גם... זה טעים, המחיר בהתאם, אבל 100 שקל, איפה הגענו? מה? ועוד רוצים טיפ, ועוד רוצים מפקד כביסה, ועוד... מה? הוא לא רק לוקח פי, זה רק חלאוויית, מה עם סלטים, מה עם צ'יפס, מה עם חלוס, גם... זה יכול לצאת משם יותר מזה 15 שקל, זה בטוח. אז גם בן אדם שיש לו אפשרות, ייתן את זה כמו שצריך. אדם שקשה לו, יעשה לפי מה שהרב עובדיה אמר בזמנו, שמאוד מאוד קשה, בעל הבית ייתן בשבילו בסט מלא, ובשביל אשתו וילדיו כל 1.5 שקל, 3 חצאים כדעת הרמה. הוא יוצא כמו אשכנזים, ספרדים, הוא יעשה כמו אשכנזים. זה בסדר גמור, כמו שאמרנו גם חלק מהספרדים, בתקופת צנע, היו עושים את זה. הרב מוצפי קודם פורש, ככה היה מנהגו של אביו, אבא שלו היה, של מוצפי, היה עושה דברים חומרות מתחת לבלטות מחפש חומרות. היה צדיק אמיתי, מקובל אמיתי, ירא שמיים, עניו, ועשה, מי שקורא מנהגות רב עם כל השפות של הרב מוצפי, מה אבא שלו, איך התנהג, איך הוא עשה דברים. הוא לא חיפש קולות, הוא עשה מה שצריך. דברים מעל הטבע שאתה אומר, מה, בן אנוש יכול לעשות דבר כזה? מה זה? אין בן אדם, אין אבק, הוא לא מרגיש את עצמו. חולה עם סוכרת וחולה כליות, ואי-ספיקת כליות וכאבי שיניים, איזה איסור מוסבל וצער, והתענה, ועשה כל מיני דברים כאלה, ומי השבבים, לא ויתר לעצמו. בגיל 80, 90, גיל כזה. זכותם תגן עלינו, אמן. אנשים גדולים, קדושים. אז אבל בכל אופן, זה היה בתקופה מסוימת. היום רוב העולם נוהג, כדעת הרמב"ם, כמו שאמרתי, הספרדי. 9 גרם כסף טהור, שזה נכון להיום עכשיו, בסביבות ה-50 שקלים. זה מחיר קצת יותר נורמלי. אמנם זו גבוה יחסית, באחים הגבוה זה היה 42, 45 פעם, מזמן, אבל לפני אולי 10 שנים, משהו כזה, היה איזה הקפצה. אבל בדרך כלל זה היה 30, 35, 40, שנה שעברה זה 40 שקלים. משהו כזה היה, 35, 40, זה היה הממוצע. פתאום זה קפץ לפי 2 כמעט. אז הכל בחוכמה. אז יגיד, זה 15 שקל, ישים את זה באותה קופת צדקה שהוא מתחבר אליה, שלום על ישראל. כן, וזה צריך לדעת, זה כולל המע"מ, צריך לעשות. תורת מועדים של הראשון לציון, היום הרב דוד יוסף, ויש לו כרך של פורים בעמוד צדיח צדיטת, מבואר שזה כולל מע"מ בשם מרן הרב עובדיה. עכשיו, איזה מע"מ? הרב אברהם יוסף אומר, לא צריך מע"מ, ויש אומרים, צריך כולל מע"מ, זה הרב דוד יוסף, ויש אומרים לפי ערך לונדון, שזה הזול, ויש אומרים לפי ערך מדינת ישראל, שהוא פה יקר. הרב בודמול פסק שמי שיכול ייתן את הטופ, ייתן לפי הקשה לו, ייתן לפי הזול, ומי שיכול ייתן לפי היקר הישראלי. אז תלוי גם איזה מע"מ אתה הולך. מה קשור עכשיו לונדון? כנראה היא קובעת את המע"מ בעולם, את המחירים בעולם של הכסף כנראה. של הבורסה של הסחורות. טוב, חזק וברוך, למרות שאנחנו בלוד ולא בלונדון. יש למד ודלת שמה, אבל עוד מילים שאנחנו מיותרים. אז צריך לתת את הסכום השווה לערך 3 דרם כסף, שאין 9 גרם כסף מזוקק לפי מחיר הכסף הגולמי מדי שנה בשנה. עכשיו, בזמנו זה חשבו שהדרם, דרם זה משקל. זה היה גם מטבע, מיל, שהמשקל שלו היה ככה בימי המנדט הבריטי, לפני 80 שנה. והדרם הזה זה משקל שעובר מהרמב"ם ועוד. הספרדים תלמדו לפי דרם. דרם, חשבו, המטבע הזה הוא שווה 3.2 גרם. ואז אמרו, 3.2 כפול 3, נו, יאללה, 9.6, נעגל את זה ל-10 גרם. ומילא פדיון הבן גם כן, כמה הוא? פי 10. אז מה, נעשה 96 גרם? 100 גרם. טוב, בכמה גרמים, ב-90 גרם, ל-100 גרם, לא קריטי. אבל היום, מה זה היום? זה כבר למעלה מ-30 שנה. באחד השיעורים של הרב עובדיה שהוא נתן באלול בלוויין, הוא אומר, מצאו מטבעות, והם שוקלים אותם, אף אחד לא עובר את ה-3 גרם. הכי גבוה זה 3 גרם. יש כאלה מצאו 2.9, 2.95, 2.8. אז הוא אמר, לא נעשה 2.8, לא 2.9, לא 3.2, נעשה 3. 3 גרם. מספר עגול. לא 3 פסיק.
אז מילא, למה 9.6 תאפס אותו ל-10? זה 9, למה תאפס אותו ל-10? למה 90 תאפס אותו ל-100? למה, מה קרה? כהן כל כך מגיע לו שיקבל 100 גרם? קיבלת ילד, אתה צריך לשבור את הראש. לכן זה 90 גרם. לכן 90 גרם, זה 100 גרם, 120 שקל זה היה. אז 10 מהם, זה היה 120 שקלים, 9 גרם. היום זה ירד אפילו לחצי, פחות מחצי מה-120. לפני שבועיים, תארו לכם, התפחיות, לעד 50 שקל. ועדיין זה לא נגמר. צריך להתפלל שזה ירד עוד. שירד עוד, ואז יותר אנשים יזכו במצווה הזאת. זה פדיון נפש לכל דבר. כופר נפשו בעד השם, בעד אשתו, בעד בניו, ואיפה כדי כך נותנים לא בגיל 20, בגלל כל העובר על הפיקודים, אפילו אשתו מעוברת בעובר, נותנים עליו כאילו כפרות כאלה. וזה וכדומה. זה טוב, זה עובר על הפיקודים, זה נותן לצדקה, לתורה. מה רע בזה? יש יותר טוב מזה? אם ביקשת לעשות צדקה, עשה עם המלא תורה. במיוחד שהמצב של בעיקר העולם התורה, הוא לא כל כך קל, לא פשוט. העולם התורה פורח, ברוחניות, ביראת שמיים, עוסדות, והרבה לומדי תורה, והרבה בנות שברוך השם רוצות להתחתן דווקא עם בני תורה, עם אברכים, ומתחנכות במקומות של תורה. ברוך השם, תרבה הדעת, ברוך השם. אבל, יחד עם זאת, יש הרבה קיצוצים עליהם, הרבה דברים. לא פשוט, דברים, הרבה מקדרגים. זה כתוב בימות המשיח שזה יקרה כך. יראה חטא ימאסו, וכדומה, מה לעשות? אז אם לא הציבור התורני, המאמין, המסורתי והמאמין, מי יעזור לעולם התורה? אז זה דבר טוב, ואתה עוזר לתורה, אתה לא עוזר לתורה, אתה עוזר לעצמך. זה צריך לדעת. עץ חיים היא מחזיקים בה את תומכי המאושר. שואל הרב יהודה צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף. ראש ישיבת פורת יוסף היה נפטר בזמן, בי"ב חשוון, תשנ"ב. תשנ"ב, לפני למעלה מ-30 שנה, 34 שנה, בחצי כבר. י"ב חשוון. זכינו לראות אותו, זכינו להכיר אותו. מעט. הוא עליו השלום היה אומר, עץ חיים היא למחזיקים בה, הרבה מחזיקים בתורה. אבל למה תומכי המאושר לשון יחיד? כי הרבה נותנים, אולי אשתו אומרת לו, אני אקרא אותך, תתרום. וזה, מה, כולם עושים הוראת קבע, אני לא אתרום? מה, כולם מברכים אותי, לא יברכו? לחץ חברתי, לחץ משפחתי, לחץ לא יודע ממה. אז מעטים, תומכי המאושר. יש מעטים שמאושרים שזכו לתרום בתורה. עץ חיים הם מחזיקים בה, הרבה אתם מחזיקים. אבל כמה מהם אין מאושרים לתרום באמת לתורה? מי שיראה שמיים באמת, אשראי שהכסף שלו הולך לזה ולא לתרופות. לא הולך לעורכי דינים, לא הולך לאצטדיון כדורגל, לא הולך לקשקושים ושטויות. הולך ללומדי תורה, ברוך השם. צריך לדעת. הגמרא, מסכת סנהדרין, פרק חלק אומרת, יש חלק מהאנשים שאין לכם כל הבא. אחד מהם זה, האומר, מה מועילים לנו חכמים שלומדים תורה? הוא יושב לתורה, אולי לעצמו זה מועיל, הוא יתווכח, יתחכם, יתפכח, מה לי זה מועיל? אלו חלק כל הבא, אדם שלא מאמין. לומדי תורה הם מורידים את כל השפע של העולם. אם הקדוש ברוך הוא שהוא מרחם על העולם, מוריד לנו גשם, ושומר עלינו ועל החיילים שלנו, ויש לנו בריאות ופרנסה וילדים, ושפע כזה גדול ושמירה על מדינת ישראל, על ארץ ישראל ועל היהודים בעולם כולו, זה בזכות מי זה הדבר הזה? בזכות מי זה הדבר הזה? אפילו החיילים שמצאו את הגופה של החטוף האחרון, שהיה חלל, 251 גופות חברו עד שמצאו אותו, זה אנשים שלא שומרי תורה ומצוות. חיילים ברובם שהיו שם, שמצאו את הגופה שלו, שעשו בסירות נפש, עבודת קודש, עם קשיי נפש, לגלות גופות, יאללה, עוד פלסטיניות, עד שמצאו אותו, וראו את הגופה שלו שלמה, עליו השלום, הוא מסר נפש, ממש מסר נפש, הוא לא היה חייב לעשות משהו, היה חייב לברוח, לא, הלך ונלחם עד דקה האחרונה שלו, עד הכדור האחרון שלו מסכן, פירק איזה 14-15 מחבלים עם המרורים, עד הקדוש ברוך הוא לא נשאר לו חייב, הוציאו אותו מהקבר וקברו אותו בקבר ישראל, שהם זיהו אותו, הם שרו אני מאמין בימות המשיח. עם ישראל חוזר הביתה, יש הרבה אמונה בעם ישראל. אבל מה? צריך לדעת, זה בזכות משהו, בזכות לומדי תורה, בזכות מי שלומד תורה, בין ישיבות, בין כוללים, בין תלמודי תורה, בין אנשים בעלי בתים יקרים שבאים כל ערב ושומעים שיעורי תורה, בין בשיעור בבית המדרש, בין בלוויין, בין יוטיוב, בין זה, שמעתי, אפילו בארצות הברית שומעים אותי. ברוך השם, לא יודע איך הגעתי לשם, אולי קושניר שם, לא יודע. ברוך השם, הגענו עד הרב, הרבה, לא יודע. ברוך השם, זה זיכוי הרבים, סך הכל, אין לנו שום דבר מהדבר הזה. זיכוי הרבים לעוד אנשים יקרים שיושבים ולומדים תורה ונהנים מההלכות ומוסר, מהשקפה, אז זה דבר גדול. אז לכן זה דבר טוב, שיתנים זמן שקל, כמו שאמרתי, מראש חודש אדר נהגו. אבל יש כאלה דדליין, מנחה לפני כניסת הצום. זאת אומרת, צאת הצום. יוצא הצום כמעט, שם אחרי מנחה נותנים את השלוש המטבעות האלה.
טוב שייתן 3 מטבעות ומטבע יוצאת באותו מקום, לזכר מה שנאמר, פרשת מחצית השקל. כל מקום גם שווה כסף יספיק לקיום זכר מחצית השקל, בצ'ק, בשטרות, לא חייב דווקא עם מטבעות. מי שמצבו הכלכלי קשה, יש לי מטבע של חצי שקל לזכר מחצית השקל. יאללה, חצי שקל, לא הרבה. מי שממש מצבו חרד, מה שנקרא, חנוק. מי שנוהג להפריש מעט מעשר בבחיו, לא, מה שאתה מרוויח, 10% זה לא שלך. זה מע"מ. מה זה? מס ערך לתורה. זה לא קשור אליך. 10% מעשר, מה נכנס לך לבנק? זה תעביר לתורה. מעשר זה לא שלך. והמעשר השני, תתחיל לתת משם צדקות. ככה יצא מצב של חומש. אז הוא רוצה במקום לתת מעשרות, הוא רוצה לעשות את המעשרות שקל במקום. זה לחוץ, זה לחוץ. ביי דין, זה שתי דינים שונים. אתה רוצה לגבות יותר, זאת אומרת, אמרו 50 שקל, יש רבנים אמרו 70 שקל, 50 מהכיס הזה. 20 מהמעשרות תגבה, אפשר? זה אפשרי? כי בעיקר הדין, אבל צריך לעשות את זה, לא עם מחצית השקל. רק אדם שאמר בלי נדר לתת מעשרות, אז רשאי לגבות את זה ממעשר שקל. יש אומרים מ-20 שנה צריך לתת מחצית שקל, שאומרים מגיל בר מצווה, שאומרים טוב להחמיק לדעה הזאת, וגם כן. גם אנשים ייתנו מעות זכר מחצית השקל, טוב לתת גם הוא עבור ילדיו הקטנים. לכן כל איש יש יכולתו לתת בידו בעד ביתו, בעד אשתו סמוכים על שולחנו, ואם אין ידו מעסקת כל כך, כמו שאמרנו עם המחירים, עם שמיים, עכשיו בשורה טובה, זה כבר 50 שקל מדברים על זה, זה קצת הרבה יותר נורמלי, ייתן חצי שקל בעדו, ועד כל אחד בני ביתו מטבע קטן כפי כוחו, כפי איש קברותו. המעות האלה לא נתנו, זכר מחצית השקל נתנו מוסדות של תורה לישיבות מגדלים בהם תלמידי חכמים. שמיום חרב בית המקדש, אלא הקדוש ברוך הוא בעולמו נדע לתמות של הלכה, וכל משתדל להיות עושה, הוא תורם, אבל גם מעשה. הוא יודע, יש קרובי משפחה וכדומה, בואו, תרמו מחצית שקל פעם, לא, יברכו אתכם כמו אצלנו, מברכים אחד, פתיחת ההיכל, תתרום את זה, תקבל ברכה, והכסף הזה הולך נטו לתורה, נטו להחזקת הכולל לבית הכנסת שלנו. חלק לבית הכנסת, חלק גדול יותר לכולל, ברוך השם, וזה נותן פרנסה לאברכים שלנו. יושבים והוגים בתורה הקדושה, הגמרא, טור בית יוסף, אנחנו יודעים, והלכה, ברוך השם, וכל המשתדל להיות עושה ומעשה, להרים קרן התורה ולומדיה, יזכה לראות בהרמת ישראל, כמו שאמרו, העמד תרום קרנם של ישראל, בכי תישא. ההמשך של הקריאת מגילת אסתר, אנחנו נמשיך את זה בלי נדר בשיעור הבא, בעזרת השם. עד אז, עסקו לשנים רבות, נעימות וטובות, שבעזרת השם ניכנס מחר כבר ראש חודש אדר, המהודר בין ניסים, שנזכה לרום קרן של עם ישראל. נכנס אדר, מרבים בשמחה, בשמחתה של תורה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.